Отец не прав, комитетский мир, маран не плоев. Пасы кратим, дегола осиде, לא קרה סביבה, זה ים עדיין נפלאה, אז זה סגוון כמצאת חמרת מצרים. פרשת הפסקימי, ראשון רבי, תהיה מצרים בנעין תוג. מתית קרה סגוון כמצאת חמרת מצרים, פרשת הפסקימי, ראשון רבי, הבאנה פנדי פירוש מדרוב שייד, אז הגמר, בן צריך פרנטי כסיצאת מצרים, בן בקריאת ימסף. קריאת ים תפני שאתה בזון דרעיין, זה הגמר פה נצאת מצרים. זה אתה צריך את הלכה. אז דבר דרמון על אותו גצאת מצרים, דוקא מסוייאציב, ובנה מסוייאציב, שאתה איך אתם תספתם. דבר דרמון דרכנך קריאת ים סוב, ודם פרשם דוגמם, אבל זה הגמר פה נצאת מצרים. גץ על צהריים נצאת מצרים. אז איזה סימפשטס, פון ארץ מצרים בפשטס, זה קרוס אינטוק, זה סבוב ניסם. אבל די אימס מצרים, די מרפונים מצרים, זה גוון די גנצה צייט. פארט הגשיקט, וסיקטורים ושיט, זה נדידנוס, עמדה על סיגמריגד. פשעת, ויער לסרוס מצרים, מצר פס היום, דן בן ארויס אינגנצה פה מצרים. דיים מהרויס נשאף על ארץ מצרים, ודרויס נגנצה מהרפה מצרים. יבא דוקטור עם פסיק, כמי צייצח מהרפה מצרים, מרנו נפלויף, הלאס זה לא בין, ודיים כמי צייצח מהרפה, לא שונראי, מצייצח נית נור, אותו דין ניסים, וסגוון, תסבוב ניסים, ביציאס מצרים גופה, נראה אחד, דיניסים, פסיק לספר. מסדיר שתי תקין דיאפטרה, דוקטור איכן דיאפטרה, אחרון של פסח, שאתה בהחרם, אבל יום סותר זה נזה בבקרס יום סותר, והחרם השם מסלושן ים מצרים, נזוק רם קיים, כעדי בסגוון כמי הארץ ומי ארץ מצרים. נזה וזה נך לא עושה לו. ואף על הברזק זה פסיק נפלויס, הרי פסיק נפלויס, ובשיד הפירוש, זה שנפלויס אפילו לגבי דין נפלויס, בסגוון ביציאת מצרים, יום זה נך מרפלת. ותנפל בין הם בנגיע די יציאה, די עצם גולה, והם בנגיע דמיין. דמיין פון קריאס ים של זה בהחרם, שלושים פסם, זה נסק על ההחרם. בבא שתי די החר הריפם. פרה נסק עניין. אין לפני דרך המושית קלור. עם הדרש, עמוד נדרך שאת עם הדרש. לא כאלם הזה, האלם הבא. איסה לא גדם הדרש בשיר עושה ים, ומי זה נגדוק אימו זה, זה הכלי מהביו. לא עשו לו בדוקטורט, מנוק מצווים על זה. ואמר באים, ההוא, הנה, לקינו זה כבינו, זה הבא כבינו. פה זה פירוש, אימו זה, תצווים על זה, וגבוד אנדרס עודף. ופרשת בו זה פשט. איך את נוח, כמה חילוקים עושים בעת, נוח אין לפני דרך עושים בעת. בקריאס ימצוף, גבדן, לגדר ימצוף, לגזר ימצית, ומצום מסיבן, צוולף, צוולף מצילות גבדן. כנגד זה צוולף שוות, גדר שבת, כזה מה בזנדה מצילות. לא עשו לה בבדיים, איך בהן אפיוד על הנור, בא עם רוחה, איך אפרן, נשנר ים, ריך נור, תאיך את השינוי. ובחד יצפק דגדרם, והיקור לשיב ונחול. נשוולף נרזים. ועד החל מפנדים, וזוג מזה מפרשם מפנורת, עדי וערך נטויד פריר, די בן ארטר פנגול עוסמן תידם על נרוידים. לא יותר מפנש ופנצריים, פנפס ועדים מארטר. יבר מלב זה אין שיבה נחולים, פסיד פנידר, כנגד עוד די שיבה ידידי מה זה פנגול. ופסיך הפלט הגדח. בכלל המרעת וגן אידן, רטמן, די עניין מסרבון מתידן. עוד אמרה צוולף, צוולף שוטים, עוד אמרה דריים. זה גמרה, בשבוע זה גמרה. בריך אמרה, זה יבט לסוער, למה את לסוער? כי אני מלבי מצרעינים. אבל זה פנגולוס, דז בסכם תידן, גולוס, וזה גם פנגולוס.
Und nachher abstellen sich nur wegen diesen zwei Schönen, wegen den Minion. Wegen den Minion, was er sagt im Edrisch. Er dachte mir, Fred, jetzt muss ich einmal da, jetzt muss ich zweimal da. Und ich bin nicht der Minion von dem Mistbar von dir, von dir gesagt. Wie kann ich schieben noch alles? Was meint er mit dem Zeh? Und daran geht es früher, einmal das ist viel, und da wird es mit dem Zeh. Das heißt von Zeh, das heißt, mit dem Zeh, mit dem Egen, bis er klatschen, kann lachen, mache bei dem Boy, bei immer Zeh, kehle mir weh. Was passt mit dem Zeh? Jetzt haben wir gesagt, zweimal Zeh. Und was besteht die Hilfsoffe? Zweimal Zeh, gab er einmal Zeh. כן, לא אין דרך צווי איפן. הוא אין דרך שתי תמדרש, אבל שיר עשה ים, אתם מדעת אימא על זה. זה כלב הבאים. לא עשה לו אתם מדעת צווי אימא על זה. ואם הרבה אימא נלכן את זה, כיוון לי, זה השם כיוון לי. ואת זה פירוש, אימא על זה צווי אימא על זה. בכלל, מדעת נבור את זה. מבייס תום אתם פינגר, כל אחד מה רבה את בואים, מדעת אשמה, מה שמדעת זה. יש עמדה כאיסופה, איסופה כנאי נצווי עניינים. עודר, ההכר נעניין, זאת אומרת, דרי עניין זה ההכר. פרויסט, מגדן, אין דרג, אין מדרג, יש עמדה נצווי נצווי מדרג. זה כמותש. זה זה אין עניין. עודר, הצווי תאי איסופה כנאי, דרזה אני זה שטרקר. זה עודר די איסופה זה אינדם עניין ולחמדת, עודר די איסופה זה אינדם מנשן. Prana Moller, that's a keber, nicht so deklarer, that's klarer. Kevin, das ist für die Sache. Jetzt lassen wir betrachten, in beide Sachen. Aber in der Gile von Oslobe, mit einer Sachmärer, mit sich gewinnen bei Christianzug. In beiden Jungen, Hände der Minion, was für eine Ehre, Luki, ein Hechere Rehr, und Hände der Gier, der Rehr zu Adem. Aber auf der Pekin noch nicht, das ist der ganze Ruft. Es steht in Chsidev, wie es hat in Kifibarida, was beklagt er ihm von Jam mit Jebosch? Was weiß Jam, was weiß Jebosch? Jam, das steht in Almen des Kaffee und Jabasche in Almen des Galli. Kalmer, sie jetzt bei Jabasche, jetzt bei Jan. Na, bei denen. In Jabasche, die alle Sachen werden offen, gesetzt. In Jan das behaupt. Und das steht, Jan weiß der Fall mit des Kaffee und Jabasche weiß der Fall mit des Galli. Was der Pirsch kreiert Jan zu Papach, Jamal Jabasche? Und der Pirsch ist, die Sachen, was allemal gewinnlich, wenn wir dworen, ne Lommim, behalten nur Sachen, und dort werden wir ruhig kommen, beginnen. Und das ist der Pirush, was in der große Schiffe aller Jam, Maschlero, das dort in der Chatsklammer besteht, Gott ist bei mir. Aber viele an Novi, Frauen Sachen muss erkennen, denn Frauen Sachen muss erkennen, nicht sein. Das heißt, all die Dinge haben, ja, der Engenommer leid eine Kehle. שאַפער פיק די דורם האן לאם דער רייט קומען די גיל יט דערן גזען אַ פילער שיפכע אַ גדען אַ אַחר נער צו חשב קומען מיט אַ פילער איך גדען אַז זיי מאַש מלכן אַנדער מדרש מחמר אַ פילער מש רבן אַבל בקרף יא מש רבן דאג מן בקרף יא טוב אַ טרק גדע ברט קבר מש רבן אַל די גאנצע צייט דעם דער חפטן חשב קומען חשב קומען מיט בקרף יא טוב דעם דער da kommt das kurz kemal und gewen mach beim beim bekrefen aber echt was mit gewen die schiff hat gewen bekrefen zu wachen was für mich beim gewen hat nicht gewen nur noch mehr finden auf nach mehr steht im khilte rasch bitte kfechen kommen aber schad kre bei bak oder na ja steht nipko kolla mem shobel בקש כל המים משבל. תשת מלא פדה. ועד דרגדה, ועד מנתיף קאפיין, ועד מנתיף גלי.
וגיוון לך מנשון. ידעו שזקפי. והוא נורא, אני רוחני, אישי נזקפי בבסמו של עדיפים. מר בסנא ידח, אלא מה זה הגש מדעת בסמו בסמו. זה אלא מצילס, אלא מבריא, אלא מייצירה, אלא מסיעה, אלא מסיעה רוחני. זה אפילו הבס זה אלא מסיעה רוחני בסמו רכנשת. ואימא לארץ, חומשה למדבר, אבל נאמצים. באחר המנשון, אלא מסיעה, עשיעה רוחני, זה עשי בזה היה דבר גול. אלא מייצירה זה היה פנה לו. פנוח אחר זה. זה מזג דבר תיאם היבשה, זה השבר שכבי הזין. בסמת ים, בסמת יבש. בדיים, בדספת בנידר כמה שנהיף ים, בצוות תאחר מנשת יבש. המזג כהפך יום ליבש. דהלם יקום לדגל, בך ההלם. וכמה נבקו כל עמי משובלו. והוא נור הדרגי פעמיים, נוח אחר, נוח אחר. דסל דג נבקה. ואי בפילה בקרס ימסו, ישנג וניבקו כל עמי משובלו. וזאת גיצה פרשטיין. אבי שייך הצדוק, אז הפרשטי שיף, הוא אמר במה שווים. לקום נו ועד בזכו מה שווים, אבל שייך מה שווים, תכנת אמרו את זה. נו וזה, סוף סוף, במה שווים שצריך את בריסס אחר הפנה לירו, סוף סוף האמץ, המוגבל גבוד. דו עשי גבד ניבקו כל עמי ותשיב חגד. אבל סוף סוף עבד עמוד מזוג ושיתן אנדר הפלצר שיתקים. אז לא עשי לו ותמודן נוח האחר עניונים וזה בקרשם שפניש גבד. אף על פי, דו ניבקו כל עמי מתחיל נשתרנג יסן דמביר נדרוב. אין אף נדזך נכת ושתית, אז בתייס מצרים מגוון שפקיעס הים. ולא עשי לו בדיין, ואין שתיך דרך מהם. ואחר משה מצלושים ים מצרים, ופתר ואין פיוד על הנור. שאת הנור, זה פסח אחר הדרגם. אני שתרנג את דקייסתי. פסולה מצאת מדיין שפת הנור. aber alto panim dagan das der iker ruft von lasen lobe als wenn er hechere darge nicht das der iker ruft warum saf saf bei von klolli doch nicht kolam kolam im schbel mei ich ich bin jetzt mit rein weißt du dagan zweiten nicht a zweiten nicht mit dagan a der iker ruft ihr nicht benge die darge von der mer le kibos der hechere reer na benge der mensch מגדם מנש. אלא ברדה סכנית הזה פשוט. דלא שניז, דלא שחדל, רוע עשר שפחה לים. רוע עשר יצאת גזן, גזן כלור. פשוט נתם אוטמאסי גבין. ואין פולגשטנן, עד שפחה אוטמאסי גבין, זה תפרשטנן, וזה חזק לא תנשמאסי גבין. נו, כמדוגן, פרשטיין נכניסת זה כלור. המשית עבר מאוד גזן, רוע עשר שפחה לים. ולכאורה, ראי את זה, אם אתה דקרסתי, שם את הספקים בין. מדוק שיחת מדי הגודם, בנגיע בספים בקריסטיין סוף, אילו קורא לנו סיום, ולא עברנו בשיחה בחרוב עדיין. ורק תמנה את השאלה, בסב, ואז פולט מגהד, פונקר הלא נסיע מבנית עברונו בשיחה. אלא פרק נשאל. דעבוד רמטייצ'ט, הדרדי כיזמיס לעברונו בשיחה, לעברונו בשיחה בחרובה. זה בדיוק. באמת, אי פולטדורגן, נבדן נישטין גנצנטרוק. עושית נישטין גנצנטרוק, פולגבלים מהפסל הלכלוכיף. ידעי בפלגבית בלי מביס ללחלוכי בסבי, להם תידו הקרדינג תודק. ידעי דיינו, דרך הגרסרינים. ונדס כבר נחם, ונבדון דרך חסד הרי בשביל גמאס, כמה מיילה סטייבס, נחם מיילה, אז כבר גם סנטרוק. ולמיין נפקימינה, פסיסי גבדן,
wenn ein bisschen blim lachlos sag blim trocken was ist die greite nachkommen nachkommen ist das was nicht was der kleider hat was war net was handelt von dem was der hagab für der wertel aber interessant der wertel wäre primär das רב דוד הירש, אני בן אין אפן די גרייס החסידים פה צמחסד, אני בן די אפן די גרייס. מרזר ניש גגליכם, חצי נדיקי זכם, אז ניש גגליכם. אני בן היית גרייס בלבדה, ובכם עושה פסדי, ניש תאמת דיק, ניש תאמת פסדי, נורגם מחתה, אז ניש גגליכם. את מהמדרסי על תפספיינם, הינר, היינר, הלטק בשסדוק שיר לסיים, ממש הרלפת סיבר, בפרט שבשל פסח נשאר את זה. נסיל את הזאת כדי כך, זה מרגיש, זה מסיים, בשסדוק שיר, היפטרוף את דיפולף ונפרקל. פס, ממש הוא יגיד מיניהם. נסיל את זה המייסט, את מי זה רשק את פסיגנצה, הדרדס פסיגנצה נפסר את זה. Dakle, ja verstehe nicht. Prese, ich fühlte Kreuzjampfer, trachte bis Meister, hat das Vertuzel nicht verletzt worden. Das war der Herrgisch von Kreuzjampfer. Ja, ach, man verwerft, aber es ist ja peinlich. Ich weiß nicht, Pyrrhus, kein Koldokmen, Korolan und Sejan, אפילו אפשר לטפת גבלים פרנסתי, זה איך את גזר. נוח ועד החבר מתאר בחרב, ועד נגיע בחרב. נדרה בטייץ שזה. זה הטייל דרה בחרבו, זה סנוח הדרגי נקורא למסיום. לית וסרט החרומית. נכסיד יש נגיע סיברי זו. בטייץ שזה עבד דרים פקיע סיים, הופך יום לי הבושם. עד בהלם מקום לדגילי. Was der Herr kommt zu der Gelle kennen zu helfen. Kennt er nach Eifen? Man nimmt er Dover an Elam. Wer er heiche sag, was er sich heiche zu Norden in Wien, zu Chweiz zu Gorgrößen. Und da, man geht zum, und der Eifel, das ist mir gar nicht, wenn es ein paar Stimmen schon ist. Schiffchen, Schiffchen. In welchen Eifen aber sind die Schiffchen? Er sagt das, er versteht das, er sagt das. Aber nicht in dem Eifen wird das aber passiert. Er sagt, wenn man passt das war, zweimal zwei, vier versteht er, man passt das. Vor allem, sie wird zwar das Eidl, das war es. Was beklau, wenn sie nicht auch im Pellen, auch im Neff, ist beklau, dann ist das passt immer beklau, nicht schmeißt, ich kann auch gedacht. Und ihr Leute früher, für dein ihm zu drehen, dass ihm gerne mehr in den Kirch hat, Bore. Und er hat machen, er konnte Appelle, also zu dir, Eidele, Dacke, die Kessware, dem Ratschauer, das war, wie der Rechmei bei Rechpascht. Aber der Rechpascht fehlt, dass sie nicht, er versteht, okay, aber dass sie nicht der Sorg verstand, wer versteht, das war, Pschütte. Zweimal, zwei, vier, versteht er bei Pascht, da versteht er, warum zum Gewinn auf Appelle. Aber so macht er und das echt. Das heißt, als AFLP, als Tag in die Gale geworden, aber von deswegen noch alles verblieben, und der Rege ist, aber essen wir das Jam, essen wir das Helm. Jam, das ist ja gerade so, Lappel, das ist mein Mann, aber fragen aber ein zweiter Reifen, was hat sie von der Gale geworden, sie haben schon überpasst. Karol und das Jam, wo Leih, wo er noch bei Chorobo, es ist vielleicht noch alles gehört, dass sie bei Essen meinen, פוסט נפרבלים לחלוכי סדר דיין. זה כבר שבזונדר שבח וידויה, אז גוונת כבחרבה. אז זה סנדגל, כבר סדרי נמגור בפשטף. על כפני. ואז זה אמרדו, זה אמרדו, אז זה גם. המדלה כבר גוונדר אופטו פנלסד לו, ואז ודאין דר אופטו לסד לו, ולגבר שיר הסיים, Da kzwei mal da. Was versteht das zwei mal da? Kann man lernen, oder lernen. Das ist ja hecherningen. Oder lernen, das ist mehr klarke bei Menschen. Tak, aber das ist ja. Aber nicht, dass der Ricke ruft, warum das sind beide Sachen. Zwei bin ich jedem Ehre, alle Kien. Sagt man.
אז ניב ככל המימר, על ההכת עניינים. צי בנגיע דקלורקת במנשן, דק מחת עברון ובשיחה בחרובה, בקרוע עשר שפחה לים, פלגזן. ידע בדם, נראה גופה כנגד הנפנים, כל המימר שהוא כנגד הנפנים, עבד בנדרוף התזן, אבל נידע סדרי כרופת. זה פסנאייר, ענאייר עניינים. בהקדים, הדרים פה קריאס ים סוף, זה סיוון דרסוף הגולו בדמת פריר. זה כאן תספטה, וזה גם מסויאסיב, המסויאסיב פסירסטס מצרים, וזה דרמון הקריאס ים סוף, וזה פרשם דוגם פרווס, ולקריאס ים סוף, זה כאן דר גמר פה נתיב, גמר הגולו. בידל ימות, אינו גבד מעל דינק, די אמס מצרים, ותקרויס פנארץ מצרים, מרויס תסבב ניסן. אבל נחל גם די מרף מצרים, פארת מיגי שקזי אקטורן, המגדן, ביירסס מצרים, מייסר פסיום, נגן זה פתק בנפו מצרים. המזוק הדס יגוון דר גמר, ואין תכפר אנדיק דר גולוס לגמרי, ואין בקריא סיום. פרי נחל תמיר. ועד ירים פון גולוס. ונצלבד אפן דם גולוס. זה הכלל. הכל ירידה יצרח עליה. הירידה צריב עליה. דירידה פון גולוס יגוון, הדווקא סיוון גולוס מצרים. ונידם גטון וסמגדפת דורשנדל הזכם וסיוון גולוס מצרים. ושפציין, דו סיוון דחון עצמת מטר. בציח עשה מצרים, תאב נסלקים על ההור הזה. בגמנטר. וספר עליה תוצחו דור דירידה. הן בנגיע דירידה פון גולוס, גולוס מצרים, הן בנגיע דם איסטיק מגולוס, הן בנגיע דמי פון רידה סנשומה בגוף. רידה סנשומה למטה, איך אתה גולוס? איתו את זה בדרך, באיפן כלול לצווי זכם. אין אינגי נפרנן. בשעס, הנשומה למעלה, אין איתו כן הלמת וסתירים. והבלט בצמר גילה לקוס, שהיה אחר הבלט. דורט, בשעת הנשום, דין דה מייברשן, למעלה, וכן פלנט וכן חידושות. הסיכום תרוב דה למט. מדוע יפרן הלא מספסטרי, מסדה מנהג, ונאפל, דו, דעבד את השם, מתסך אגרסר איזגברוס, עסך מר הסיוון פוריד. מגיד המור שלו בדרוב, המשל, שדו הבאסר, עמס המים, מדבאסר גן. בשעת מנהם, אתה מפרשתו בדבאסר. מפרשתו בדם דר. שתנת לאחוף, או כדי מלווה. אף הכלי נוויילה, ואת אתה כפרשתו, ואת פרהלתם. אבל גי דורחת לחמינות, כלי פסח צודה מדבאסר, ואת נסיר את דרשטרום, פרטס הדורך, דיסטימה, ושפטר דרזרם, המים, הסך שטרקר בסגוון פריר. וזה התמודה, וזה תן זך. אז המנגד, רוף תרוי סטיפר הכחס. על דרך זה, זה הגדינים שום. הבשעה עשידו, הגוף גש מהם, את הנפשבה מהסמת יצר הורי, מתפרשית הנזכם. ונצדוס רוף תרוי סדר נפש לקיס, דין את המבר שמדר שטרקר איזה גברוס, דווקא דר מנגד. דס אין נהדבר נרידה סירך עלי. ועל דרך זה, דוד החריץ נשום בגוף, על דרך זה ירידין גולוף. פרנה ברנוח הזך. פרנה שתיתי נמרה, לגול לישרול בין אומס אל קדישיתית ולאים גרים. זה גם צען דברות. ליד להדבר בגדו כפריר, דברת את איסוף הנאי הזך. דסי מאירר, זה ככס הנלומים, ודנשום את גס מפריר. נבדן סגבן בהלם, ונדור דרוף, וזה דמנג, דרוף צריך דבר דס מאירר. איתי פרם גרבר את הנאי הזך. וספר תשע זך. דברת את איסוף הנאי הזך, דור דם,
דור דם. וסעיד, אני לא רוצה לשאול בקופת אחד. עיד נם דם גוב דיינם, ודם נפש הבאמי דיינם, מיתי יצר הורא דיינם. ונדוס גוף המחת הרקלוס ומייברסים. ואהבת את השם ללקחה בכל לבבך בשני יצרכם. אז עיד יצר הורא ולבני ברסים. ורד ענאי, ענאי סוף, ענאי רגן. פריר גבד מלדינג, והנפש לקיסיק בן פרבון מצני ברסים. ועד ענאי זך, ונפש הבאמי פרבון מצני ברסים. שדוי נפש הבאמיס עם שרש טיפר הכחז מזאת בפרשת שרשת זה חלוק מפני המן שמתאבהים מהיב המן שזה מיושב המן שזה שכלי זה אפילו בנהות יספוילס מתקוח זה שכת הוויד גמפתנה זה ספוילס שלכת סוף סוף המן שזה שכלי דל הזך פרבון מצכל ומצכל זה דבר המודד הוויד גמפתנה הבאמה זה ספוילס וילד נו בדן, דיספלת פן הבאמה, איזה בוס, שהנה, ואין בוס הבאמה כך שח. בשעס הבא, אילו יצויר, ונביא איך את זה, במן שפרן דנפשו על הקיץ, אפילו דנפשו צריך לבגוי לאבדיל, איך זה? ופרן דנפשו בא מתפשט. דנפשו בא מתפשט, דיספלת, ודי ספלת, ונדר כך, ודנפשו בא מתפשט, זה סנטוי נפשו לקיץ. בשעה סעיד נמת, דם נפש הבאמית, ונוס תסויס את זין אהב עם קדושה, בכל הבבך בשני צרכם, ואת הנאיר כוח אין הלכות. הכוח, נשקלו את גמוסתם. ודור דם כוח, פייל תוסכת, פנפש לקיס, פייל תוסכת, אז עיניו את השם את הנמוס. ונמגית את דמושל, von dem Wasser, mit der Stimme, geht mir nicht im Belbomarschel, aber mir leid so ein Wort. Beschaß ist da der Dharma mein. Und sie da die Stimme, die Ständlach mit der anderen Lach. Und die Wasser spart da durch die Stimme. Und es hebt uns zu gehen, zurück. Und die Steine gibt es zu gehen. Was geht mit der mehr Schnellkeit auf der Abfallen auf der Erde? Wasser oder Steine? Steiner hat der Bock und das. Das fällt der Rappet, das sieht sich mehr zu mehr, mehr wie Wasser geht. Wasser geht, noch halt gelassen. Ein Stein, etwas in der Luft, zerrappeln gleich. Aber dann, der Stein geht und der Stein liegt auf der Erde. Beschaß mit Pelt aber, hat der Stein da ran im Gehen. Und sein Gang, der Gang von dem Stein, ist doch ein Sacher stärker wie der ganze Wasser. Pelt ist, ja, man hat die Wasser geht nicht mit der starken Strom. Gag dem Belbe Maschel Bermolek dazu ein paar Wörter, wo das die Gitanai haben in dem Nimschel. Da ein Weg gefahren, verfolge ich der Gräser und Strom. Die Steine sind mir nagelt für die Wasser. Man nagelt für mich. Und man spart es dadurch, der man nagelt darauf, der Ruhe sagt, das ist nicht eine neue Sache. Die Energie vom Wasser friert sich beim Behalten und der man nagelt darauf, der Ruhe sagt, die Energie vom Wasser. Der zweite Weg von der anderen. Es ist nicht der Monag, der auf der Ruhe ist. In die Steine da tiefere Energie. Was in die Wasser nicht da. Aber dann, die Steine gehen nicht. Beschaß aber, man pilt, dass die Steine gehen. Und die Gang für die Steine, du hast gesagt, er pilt sich auf die Wasser. Das ist nicht nur der Teich, der Ried ist schon mal beguf. In der Sainien, Ich sage Ihnen, dass der Gnabsche Bamis ruft der Rüste mehr, die Kirche zu einem Lamm von Gnabsche Likis. Das ist mehr. Gnabsche Bamis hebt sind zu gehen, bei Chalwabcha, bei Schnee, Zerachon. Ich bin das Verstärker, und das spielt sich von Gnabsche Likis. Weil da hat eben gehe Golos, ich sage von den zwei Sachen. Fragen wir die Rüste von Golos, die mehr, die Kirche zu einem Lamm von Gnabsche Likis. Und fragen der Klischee, teist vor allem im Gering. Es ist eine neue Sache, wird ein Teist auf eine neue Ringen. Was für ein Ringen? Ein Ringen, das ist, was ich beim früheren Scheichers Galsidischkeit. Und hat er das, und nach diesem kommen in Golos, und dort tun sie, wird eine neue Sache.
טייפלנגר. עוד יצווי עניונים, מסובדם בין סיידר גולוס מצרים, מסיידר גולוס, גולוס פסיביסטר. יש בין נכון, הקדום מסומת מטרה, ונדר יצגר גולוס, ודכת הקדום, פסדם בסבזיין. ותאי מטרה, שטרה חדש שמית, גלבר לא סלבי, זה מתקדום יצגר גולוס. בית דרידה פנגולוס של טרה חליה. די שייל איז אפוד דר איקר הדגושה. צי דר איקר הדגושה איז. אף דמיניין. אף מאיר לנדיקך הפנב של הקייף. עוד דר איקר הדגושה איז. אף איבר מחן די ולט. וסממחת איבר די ולט. מחת איבר דם גול. גול. אגב את הדבות. ונדם פשטי דר חיליק דר עניין איקרי פונדם גולוס מצרים ודם עניין איקרי פונדם דהיינטכן גולוס ובאס די סיבה בדרוב ובאס ימל תגוון בייקר דר עניין נפצה בייקר דר עניין ובאם פשטי סיבה סיפשט ימל תגוון פארמט תר היינטכן נחמט נטר פארמט נטר איניס גבד מזייפול דרכי חפי ברמחן דבלת פארמט נטרה שתית, השמיים שמיים לשם, וארץ נוסה לבני אדם. עליינים לירד למטה, תחתינים ליד למטה. תשני גוון כאין קשר. עבד גוון הקשר לגביסי עניונים, אבל ניש דר קשר וזיין. ומילא, עבדתי גוון דריקי רבידן, דריקי רבידן גולוס מצרים גוון. אז דאס וואס ניש קוקן די קפון גאלס פון דער אלע זאכן פון דער פינגל שין נאר שמאמל שין נאר וואס דאן גבליב ניט דאס איז דער דאס איז דער ערשטע מאס פון דער וואסער אבוב דט בשאף מגען פון נאר צרו און מגען קשיבט קיין זאכן מוט פריג דין דעם ברשטנו דחמא מאקומאשמול בשעת הסיום קומתי גולוס מצרים, ומדר גולוס, דמה נגד, רוף תרויסת, אז גברוס נבד את השם. זה סולד מדרשתו. דר עניין אבר, פון איבר מחם דוולט, איבר מחם מצרים גופה, דה סיניש גבד מבי שטרק. עבד דגבן ימל תכת עד העניין. שצי וגם ערב רב עולה איתם, שצי כסברידל, אז מיילה גבן ימל, רב, ריש בידי נצוצף. Aber das ist nicht so zu der Reifen behind. Das muss ein Spätter werden. Bei Matten Tere, ich bin ein neuer Kech. Übermachen die Welt, übermachen den Gashm. דרוב גופה איזה עוד עצבי איפן דחפרי רגבן בירה נצוטס גם ערב רבה לא איתם אבל סיניל בדיימה סודיים עניין בסגבר נחמת נטר נפרד לכם נזדת כעניין נזדת כעבר שזגר פרן שטטן שולחן אורך, המגן אברהם, נלטרה בשולחן אורך. עמדה כנה בסלם, דברך השני פעם קרישמן, ובאנו וחרתם קולם בלושם, תשמחה עם זה מים את הרסיני. ואין נגוון דבאנו בחרתם, דס יגוון במים את הרסיני. פריר דחי גוון, אבא זה, אבא נגוון דבאנו בחרתם. ועד דרוב תפעם, בנו בחרתם. וגדה על תרבי נתניה, ואין לשייכת בחירה עם צווי גלייך הדחם. בשעת כפרנן, אין דחה הבשר, אין דחה ארגר, דחם כבחירה. יום תודיק להם, פתוויץ כלהם. את יודע, הסבור הסיכליס, המדף עומדי, בית דגר, דחם נזינות כבחירה.
und der Rebbe hat einmal gesagt, wir mit einem Schlagen, Schlagen zerstecken. Und er will Potter auf in die Kleppe, beschlagt er mich. Bei mir hat er, nehmt er die Sache. Was man sagt, er ist Becher gewesen, er sind böse. Man ist ein Macher gewesen. Bei Menschen aber da ist, ist das Wort, sich das mehr Hecher zu verstecken. Und ich bin Becher. Becher, das heißt, das sind da zwei gleiche Sachen. Und ich habe keinen Meilen zu Gedassel gebeten. Ich sage, Bonne Becherte, das geht auf den Guffeneiden. Der Guffeneiden setzt sich keinen Unterschied von der Guffeneiden mit der Guffeneiden und mit Seelen lehavdel. Und mit der Lehavdel, aber beide Sachen. Für was? Weil er Bonne Becherte. Früher gewesen, Pharmatentere, gewesen alle mit Beikir, die Jönen Ruchen, die Jönen von Nishome, nicht die Jönen von Guff. Wenn man teilt, kommt mit anderen Jönen von Guff. Und das ist ein Mitzvif, Mitzvif. Früher gewesen, der Eker in, die haben doch keine Kalatera schulen nicht. Aber der Eker in gewesen, da, nicht der in, man meiste der in Ruchen gewesen. Da. Die Kabane, der Regische gewesen, das gewesen der Eker. Janke wird noch gemacht, der Rieber, der Gast mit welchen Eifern gewinnen, die Stärken gehen. Seht ihr, der Makel, für das Janke gewinnen und gewinnen, bei Lovenen, da gewinnen die Kabane von Tfil. Ein Wurzeln davon, der Makel. Es ist kein Kasche nicht. Die Bedugma, wie bei einem Menschen, ein Mensch hat einen Eifers mit der Gruppe. Was ist jetzt Simcha, der Marieres? Das ist ein Reger Schnaffel, sehr freilich, sehr verbittert. Das ist aber ein Ingen, was das nie karrechert in dem Guffagaschen. Besaß er freilich, ist andere Knitschen auf dem Panim, und besaß er so, mit ich andere Knitschen auf dem Panim. Und nicht, sie nicht kennt, ich hab den Gast mit, fällt es ab in die Simke, oder fällt es ab in die Mörderes. Das ist ein Neffen, wie ein Geruch verbunden mit der Gashmi. Aber der Geruch drückt, so bringt es raus und drückt sich in Gashmi. Aber das weiß ich, wie gefragt. Er geht tanzen mit Zwerner, Simcha. Es gibt ein Ding, so mit Zwerner. Der Guffbild. Alko Pane, mit beiden Wegen, wie das geht, als der Neffer spielt auf dem Guff. Wie der Jönem Guff und Pilen auf dem Neffer, in beiden Jönem ist. Da ist nicht, was denn geht? Dann geht der Knitsch auf dem Pane, aber der Knitsch, der Knitsch. נגיע את זה שמחה, דרגע שנפשי. תדריק סחוי את זה, איך נדרו. פארמת נטר בדיוס גוון דר איקר, דר איקר אינגן נגוון דרגע שנפשי. פשוט עם הלוחם זה נקום מסברום מבין. אז גוון דר שכין. הוא אומר גדוקט, הסגלן דר שכין, הוא נגל זה, מלאר תבדפון, הכנס סורכם גדל וקבלת פני שכין. וסלחו לזה פלא. Sie werden, hätte kein Kein mehr nach den Sorgen. Sie haben gegessen, der Beklang nicht gegessen. Kommt doch heute zu Zalpide, aber die Machschel werden von Himmel, hat man Machschel werden auf Rambin und Kabbalah, Pnei Schiene, für das Amit Lach, was er hat gemeint, hat er sich nach den Sorgen. Ich habe am Wadden Lach. Man soll sagen, aber nur mehr mit dem Eile, was gebracht, אני עם שני מהוגונים. אומר לא פלום, דשכין, עוד כפר מנשם, כפר רמויים, וזהם בכלל נתננים, וזהו מסך עשם, וזהם רמויים, והם גבולת בנגב. הוא שזה גבושית. הייתוכם דלום, נלמי למח של דן זה מדח. בוס מנטף. נדרה במה בדוסגור פשט. ובלדה פרמת נטר, יגוון דריקר, יגוון דרגר שנפשי, נשדר גופני. Aber der Reiger Schnapsi, der Bein, der Dame in Eifen, also es ist ja auch noch abhalt, und peilt sich da viel auf den Kopf. Wie bald hat er mit sich den, was er gemeint hat als die Menschen. Und er gegangen, weil er Bokor hat, aber er hat getan alle Pulis. Und bei ihm doch gewesen, und der Reiger ist gekommen, ich habe die Peil.
אם בן בן דרג בשלמת, אם זה עשה סגלגלית, נכנס ארכם, פר מטרק בן בשלמת. דס כבן גמות, הייתי לברנדר. הייתי דר איקר איז, דמייצה בפייל. פני דתאצ' פרט הייד לקספיל, ונאב דסיל נקושר על פידים. כנף כמינית, כבנס ההר, כבנס ההין, הבית לשתין כבנס. עוד הבית זה נשמחם. אין מבדווג ההינט, הדריקר איז דרוכני, ודגש מדאוי זה כפון דרוכני, זה חפה לגודל. הגנצר שולחן אורוך, דוק דינים בי דקנה שלו דבק הזו זה. דריקר דו זה שמחה, זה מרירה, וכזה מכיוון כהל בברכת נותן שולחן אורוך. ובפל ממש. בין נגיע אנדר מיצ'ס נוח, אנחנו מחלקת מיצ'ס סריך כוון, סיין סריך כוון. ידכת, מנדרת אנדר כוון. נידה כוון פנדמיים פנטפילם. מנדרת שבדמך בלב, תדרך לך. ומנדרת די כוון לא צדי חבש. הלכת כמה וכמה בנגיע חילס מסים, בשעה עשה גוי, בתנאי מנעית ומכריח זה, למס ומסים. מכריח זה. אצניל גבולט, דגויתם גשלוגן. את גברנט גזי גסמאס. נחר זה נוסר כבר בתשובה. ומשלחת פסד. ניתה זה יסת ממאס, אבסה גוי שלוגת. וטבל נסמאס נחם. גדון תרהית, הוא עושה סמאס. כן, זה סמאס נחם. אז בל מחה ברוך השקישון צוויסה. תורמנית. זה הברוך לבטול. פרבות. עודים מצא בסרגי גסם, וסגויית עם גשלוגן, עוד שנגייט שגוון, וממשק ונדים עניין ודאפסון ונחמצה. זה חחילק עיקרי. פריר גבז מעל דינג דקבון, דס גבנדריקר. ומטרת חוב גטון, דגש מדס דריקר. עבד, דבר נחת רוח, בלי כבון לקגוף, בלי נשמה, בלי כדי דגוף נלגי נשמה. Und das geht zusammen mit der Minion von Bona Bacharta. Der Eperer Becher gewinnt mein jüdischen Guff. Was für eine Meile? Ich muss sagen, das ist Bora, das ist nicht in Bacharta. Bacharta, der Drebsche Becher gewinnt. Hecher von Tam, Hecher von Adber. Alke Pellem nach der Leonenum. אפילו דבירו נצות וסגוון דרגם ערב רב עולה איתו, מסגוון בגולות מצרים, פגוון נישתו תדר איפה מביהנת. ומילה נחזר עלינו, אין הקומטיס את זה. אז נדמי פונירידה פונדיאליה, פונדיאלידה שרח עליה ותתחוב את הגולות, לפרן צוויבג. פרן דרים וסגוון בגולות מצרים, דורתי גוון דריקר. דורתי גוון דריקר. עדף דה מנגד, דה הלם בהצף פון גולת, תרויד גירוף, מאיר גוון, דקיך פון נפש לקייב. וניצר ידה ריקר, ניצקין גולת, עדף עשו מכתיבר דה ולד גופי, מכתיבר דה מגשמן גופי. המדוק יש הופך יום עלי הבושה, גנרד רנין. יום ידה רינים פון נסקאסי פון הלם. יבושה ידה רינים פון גילוי. הופך, יום ליבושי, עד ההלם קום לדגל. בסמד הלם. אין ההלם פדו צווי תאי שמן צחו בסמד הלם. פדו ההלם, בוד ידחי ההכר עד הסנמר נלם. דיבור ידחי זה בגילוי. אז עדת, כן על ההר. מחשב ידה ההכר ידחי. הידה בהלם. יצר עיר הוא בערך הישך, ויצר עיר ממש בציון של יד, ובערך הישך ציון של ראש. ציון של ראש זה הגרסר הקדושי. ונדע זה חישך, זה חישך. זה האחר, זה אחרי הלם. זה כמו אחד יצר, זה כמו בער. זה יצירה, יצירה גילו עם בריאה האחר, מציע בריאה הלם. ובאת דעת שיש הלם, הלם דרתאיץ. ההיכה זה אחרי הלם. באתי פרן על טוויטר עניין הלם. השתית אינה פנדחיל גולוקי פונד בטבא איז. טבא שתית עם ראשון טובו בים. פלש טובו בים, עוד נפקמינה. תזכת זה יבש, תזכת זה ים.
אני אבא ש... זה הנהל. ים, יבדימי הים והמילה מבדרוש. מזה תשנת. אז זה חילק נס בסטבע, נס זה הנהל היד השם הסודיס. בשעה סטבע, דרי בשטר מחת על לתוק. זאת מחת דרי בשטר, נתוק. וזה כלומר, מחת לפסד מה נמצא דרסה כחום, על לתוק, מה רב הרוב עם על לתוק. נבדן. ובעל דבר מחת המנס, היינת ונחת, נחת ונחת, על לתוק דבל בזך, כמה פרגס וחסו שלו. וזה בעל. ועשי דו עד התשע הלם, נתבסי ההיכה, זה אחד הרבה. ועשי דו עד התשע הלם. ואתה שם עד הבסי אני דרכי זך, ודגש ממילה מבדרוף. ומדי זה חיליק, ועשי גבין דרינין, בעיקר, בקריף ים סוף, ועשי בזיין דאיסטה דרוף טוב בלוס לבין. בשעס, בקריף ים סוף, בשעס המדוקה ועשי גבין דרינין. דרינין היא גבין, was der Golos hat er ruhig gerufen, die Kirche von Abschleki, die Kirche von Nishama. Bemele. Ich punkte wie bei Iden. Gamma Zahilam lassen beliebt Schalodem. Das, was sie bei Iden spiegeln zu der Sapien Welt. Bescheid bei Iden das Engen, wo der Golos ruft er ruhig die Kirche von Nishama von Nishama. Ich wollte das sicher tut sich auf Wett. Also der Gord gehecht zu dir. דף יצא עלמל כיחס נולמם, יזי כמו לידי גילויים. תוס חופך מלת, דהכת הערב כמו לידי גילויים. דהלם פן שמיים ושמי השמיים, דהכת עניין. בשעה סבר, יסקין גולס, ואז דו דריקר, דו תפל עם גירים. בסוולט, ממגל הדפנים מסוים וולט. ואז ואז ימל דבחלם כל זה גילוי. ניתור דהכת עניין פשוט. ואז ארצית, ואז גשמסית, זה דבר נתגלה. אז על פי זה פרשן דק בית ידך מוסמס הגרסלת. צי בנגיע. בקרסקן דק אימל זה, או לא סוף דק צווי אימל זה. וצי בנגיע, ודורתי גבד על גדר ים סוף לגזורם, אפסוול גזורם דוות אין עבדים. בשעה זה סגירה דורטן, ועשי גוון דרינים פעם גולוס מצרים. עבד היה עליה, ועשי גוון דריקר עליה. אז נסגר לגבור בהלט נקח אפון נשומן. אז בהלט גבור נקח אפון נשומן. היא אומר, ועשי גפיות, היא נסגר לגבור נדהכת, בהלט נהכת עניונים. פרשמיים ושמי השמיים. דסי גוון, אמרת בהלט בן דקח פון נידן אין גצל גבן אפשול שוט איז גבן די פון שוט אמר דא קבר סין דגאל גבן די בהלט אין דזאכן פון וועלט פון גאלוס דאס איז דער דא קומט דא דעם פארש ביי קאל שיבן חאל פיש ביז די מארטל פון גאלוס צניש דער ווארט אין גאל די פנימ פון נידן ווארט אין גאל אבער די וועלט אבער די גאלוס אבער דא mit der Helle Magashmi, der Helle von Teba, das ist der Wort. Und da sagst du mir, ich habe das zweimal sein. Für sein Beide Sachen, von einer Seite, gar die Hechte in Jönem, noch achar, Schmähm. Und dann sagen, sehr kehle mal weh, wenn wir jetzt im Zerayim echt. Und das Zweite muss man dann sagen, nicht nur die Jönem Hechim Eilim, die Jönem von Gashmi, die Jönem von Welt, aber dann muss man weiter sagen, sehr. אבדם פונדוק זה, אבדם פונדוק זה. ביציאת מצרים פונדוק זה אימל זה, אבדיניון המכינאילים. לא פונדוק זה אימל זה, שי אבדיניון המכינאילים, שי אבדיניון המכי ירודים. אבדינגול עושה את זה כמו זה. רב פלטם אמר, זה חיליק, נברת גילה, נברת גאולה, זה דל באפייף, נדם שאל תראה נעל בזה.
was heißt das? In dieser Zeit am geht er weg von Welt. Was der Emesse, der Emesse rin, was der Einde Gule, Eitcha Hashem ki on Naftubi. Wir sehen die, was in Gala war die Primis von Golof. Man stellt rein dem Alef, dem Alef ist Lelam, in Gela, die Primis von Golof, das ist Gula. Das fand der Rambam, der Rambam hilft zum Lachen. Wenn ich rall, ja, lall, da ich kann. Als ich dann habe, sie sind mir noch geschlehen. Was sagt dem Rambam, all ja, lall, da ich kann, aber die Jäden sind mir noch geschlehen. Was ist das? Der Teich ist das sehen. Alle wissen, dass der Messer Moschee, dass der Hecht gesagt hat, gelohnt wird. Einmal wir sagen, als er liebt dem Gilder von Messer Moschee, da wäre eine Bottle da, warum noch geschlossen. Was heißt das? Seht ihr das? Das ist zwei Kirchen. Das ist die Kirche von Gdusche. Und es liebt, und wenn der Galler von Gora Hecht da ging Gdusche, da ist Bottle war in die Welt. Das heißt, das Welt ist das Amin Zor Dach, für das Dach von Gdusche, das zweite Dach, was immer nage zu Gdusche. Und bei dir, weil die Galle waren, die Heche Dach, das ist das Batlund. Nicht, das ist Moscheech. Moscheech, man ist lang gelernt. Seht im Passik, wenn Nigla Kweid Hashem, Beroe Kol Basar. Nicht lang gelernt. Aber Nigla Kweid Hashem, der Zeit, dass Kweid Hashem, wir sind auf, begill. Eibs ja damit sort Gilui. Was man darf haben, ruchen die Kegen auf sehen. Und gar nicht mehr, die können kennen nicht sehen. Fällt das ja um zu dem Gilui. Das ist der Gilui nicht beschlemmt. Gilt jetzt offen am Pleck, alle kennen sehen. Ich bin nur nicht, ich werde schon versteht, mich schon nicht, dass alle kennen sehen. Was ist der Passgemäße für Rokelbassel? Da ist der Rebbe. Ah, mir wird sehen, das ist gechidisch. Da war denn, die Schelle verwassen mir wird sehen. Der zweite halbe Passik der Novi mal tüßet, was wir sein der Gäder von Wasser. Punkt wie ein, der Gäder von Wasser. Wasser wird gaschen, für was? Und so keine Geluim, keine Amschachers nicht. Das ist die Tchuna von einem Wasser, wird gaschen. Was ist ein Loslawi? Was ist die Tchuna von Wasser? Wrockel Wasser gepäsch im Dibber. Das ist die Tchuna von einem Wasser gaschen. Der Nieder, der Nieder ruft auf, wenn es hat mit Nigel Kvidersch, am Udem, was es hat mit Nigel Kvidersch, für das Rien von Nigel Kvidersch, und das Rien noch ein Jen, mit dem, weil der Bastard muss es auf, mit dem, das geht. Und das Rien nicht, für Friere, ich begann, dem Wort, echt dem Ramse Wort. Was der Wort, wie Kohle, Schiva, noch Kohle? Und was der Wort, als dann zweimal, das eine von den Peruschen. Fragen einmal, fragen, mir sagt, für was findet das Welt werden ausgeholt? Das ist ein Schild. Bei Golos mit Schreien in der Wort ist, mit Werk, wenn die nicht so ist, der Kirchert. Und bei Neufen von der Zip von der Reise mit Adelam. Mit der Weg von mit Schreien. Denn mit Schreien allein ist ein Fora, aber das ist immer noch so gut. Allemai. Guck dir den Dolm mit Maschum. Für das die Wasser. Und das die Steine, was verstopfen bis die Menschen. Und die Steiner, die Stimme, im Erer, der man nagelt im Erer, dem Kirch von dem Wasser. Und was tut man sich am Warf in der Ruiz? Sie denn, die Steiner haben sich etwas. Die Steiner merkt, wie ein Mittel auf dem Erer sein, dem Gang von dem Wasser. Leute in Schweizer nicht von aber man warf in der Ruiz andere haben. Sie da in Steiner ein Gewisser hingehen und das peilt. Und das peilt. Als wird in der Galle, die Steiner gehen stärker und das peilt, die Wasser gehen stärker. Lass sie aber steht, wir sind in den Schamen, nicht so nichts mehr in der Guff. In Guff, da der Gint von Tomate und Karton, wann wir Karton können wir lassen. Und das wird in den Schamen, das wird in den Schamen kabel von Guff. Und das ist dafür, dass mich das meiste begaschen ist. Der Nissen geht die Kamane. Der Gashme allein wird tiefer gemacht. Und der Golf allein wird tiefer gemacht. Und die Pneumis. Und sagt man, Gelo, das ist Golo. Nur dann, Kolmann ist sie behalten.
Ich doch baut. Kolb man ei tut nicht zu der Bede was er da ab. Ich doch die Gashmet, Gashmet. Darf man gala sein. Was steckt in die Gashmet? Aber die Gashmet ist allein gerechnet von Eberschen. Und das ist der Brokel Basser. Nicht ein Rolf von Niklak wie der Schem. Das ist alles dasselbe Wort. Der Eid Hashem kann abtabi die Primus von Golov. Stellt rein dem Alef, dem Alef Schleilem in die Primus von Primus von Golov, das ist die Gula. Und der Fahrt nicht mit der Beggen, sondern alle Basel mit Hager Schleilem. Mit Hager Schleilem allein das Herrn hat er gekocht. Das ist der Wort. Okay.